אני נותן 10 דקות, לבד. אחרי 10 דקות אני מתערב. הוא גדול מדי, הוא ענק. אני לא מצליח להוציא לו את הראש. פה הראש תקוע. תן את הספק. לא. עזוב. אני יודע, אם הוא מת אני חייב אותך ב1,000 שקל. זה לצאת. איפה הוא? לקיות. כל שחבל הטבור שלא קשור, אין לו בעיה. אתה נותן מאוד קשה, אני לא יודע, אני הייתי מתערב מזמן. בגלל הצילום שלך אני לא נוגע בו. זאת המלטה קשה. אבל המלטה קשה או לך, אז תבעת לחלוטין. זאת המלטה קשה, המלטה היא ביש. צריך ללכת, לא עוד אחד. הוא תעייף יותר ממנו. תראה, שניהם התעייפו. למה? מה זה? לא, נסתכל להציע אותו. תהיה בריא ככה. מה אתה רוצה לעשות? עזוב, לא להוציא אותו. עזוב. תנקות אותו, בטח. עזוב. אני לא משאיר המלטות כאלה. המלטות יותר קלות. זאת המלטה לא קלה. הנה, מחלץ את עצמו לבד. אתה רק רוצה להפריע. לא, צ'יק צ'ק מוציא אותו. אל תפריע לו. הוא מוציא את השני. יש לו עוד אחד. זה לא בודד. זה גודל של 2. השני יצא עד רבע שעה, לא עכשיו. מה אתה צוחק? תלוי בה. יכולה להוציא אותו תוך 2 דקות. תלוי בה. היא תלכי אליו, 24. אין, מה? זקנה. 24 היא זקנה. מה היית יכול לעזור? 24 היא בת 7. הנה. נקי אותו. 24 היא בת 7. אתה רוצה תמונות יפות של זה? של המלטה? לא הולכת לראש, זה מוזר זה.